טוב, אתן מכירות אותי כבר ואתן יודעות שאני לא רגועה ואני חייבת להכין לכם דברים, במיוחד כשאנחנו לקראת תחילת שנת הלימודים. והיום אני רוצה להראות לכם משהו שהכנתי לכם ויעלה כאן היום כריל בשעות הערב. הכנתי לכם מקבץ של משימות ופעילויות חברתיות. אני חושבת שבאמת הדבר הכי גדול שאנחנו יכולות לעשות בשביל התלמידים שלנו, מעבר לזה שאנחנו מלמדות אותם לקרוא ולכתוב ולהבין את הנקרא ולהרגיש בטוחים בלימודים, זה ליצור רשת חברתית חזקה, ליצור כיתה שהיא מלוכדת, ליצור קשרים שהם טובים, שהם איכותיים, שילדים ירגישו בנוח לפנות אחד לשני, שהם ירגישו שהם מכירים אחד את השני. ואני חייבת להגיד לכם שבכל שנותיי במשרד החינוך, אני לא זוכרת שהייתה לי מורה ששמה על זה דגש. זאת אומרת, היו ילדים שבכלל לא הכרתי עד שסיימתי י"ב, וזה ממש חבל, כי באמת כל בן אדם הוא ייחודי ומכל אחד אפשר ללמוד, והיו ילדים שלמדתי איתם במשך 6 שנים או 12 שנה, ופשוט לא הכרתי אותם עד עצם היום הזה, וזה כל כך חבל. ואני זוכרת שכשאני קיבלתי כיתה ונכנסתי לכיתה, אז זה הדגש הכי חזק שנתתי, זה באמת על המקומות החברתיים, ושילדים ירגישו שהכיתה הזאת מיוחדת, וירגישו שאנחנו מלוכדים, וירגישו שיש תמיד לפי לפנות, ושלא תמיד צריך לפנות אליי, שיש חברים שאפשר לעזר בהם ולשתף פעולה. באמת אני חושבת שאין גדול מזה. אז הכנתי לכם כאן כמה פעילויות חברתיות, ואני רוצה להראות לכם. אז ככה, בעצם המטרה שלי בפעילויות האלה זה לתת לכם פעילויות מוכנות שאתן יכולות לתת לתלמידים בכיתה. אנחנו בעצם מחלקות את התלמידים לזוגות. כל פעם תקפידו שהזוגות יהיו שונים. זאת אומרת, אני לא רוצה שהחברות הכי טובות ישבו ויבצעו את הפעילויות, כי הן כבר מכירות אחת את השנייה, הן מבלות ביחד בהפסקות. אני רוצה דווקא את הילדים שלא מכירים, דווקא את הילדים שלא דיברו כל השנה, דווקא ילדים שיש ביניהם פחות אינטראקציה, לערבב בין בנים לבנות, לקחת את הבנות היותר חזקות ומקובלות במרכאות ולשים אותם יחד עם הבנות הפחות מקובלות, כי ברגע שאנחנו מכירים אחד את השני וברגע שיש איזושהי קרבה, אז פתאום בן אדם הוא לא זר, ואני גם מרגישה הרבה פחות בנוח לצחוק עליו, כי פתאום גיליתי שיש לנו הרבה דברים משותפים יחד. בקיצור, האינטראקציות הקטנות האלה הן סופר קריטיות. אל תוותרו על זה בכיתות שלכם, בניהול שלכם. אני יודעת שיש לכם המון על הראש. אני יודעת שאתן רוצות להספיק גם בפן הלימודי. אני יודעת, והמצב הוא באמת לא פשוט בשנים האחרונות, אבל בבקשה אל תפספסו את המקומות החברתיים. אז בואו תראו מה הכנתי לכם. אז ככה. המשימה הראשונה זה בעצם לשבת לראיון אישי. אתן רואות? בעצם אנחנו מחלקים את הילדים לזוגות בכל אחת מהפעילויות, ואז כאן הילדים מראיינים אחד את השני, שואלים שאלות על החופשה, איך הייתה להם החופשה, אם הם אהבו לבלות, דברים מיוחדים שהם עשו, ומה הם מאחלים לעצמם לקראת השנה החדשה, מה הם היו רוצים להשיג השנה. והם ממש יכולים לכתוב בתוך הראיון, וראיון אישי עם, ואז הם כותבים את השם של הילד שהם מראיינים. אז זאת פעילות ראשונה. פעילות שנייה זה סיפור מתגלגל. בעצם כאן הילדים מתחילים סיפור שהוא הולך להיות סיפור משותף של שניהם. אני מתחילה משפט, למשל, כאן נתתי דוגמה, אתמול הטרול הענק פרץ אל גן, ואז בשורה הבאה אני כותבת החיות, ומקפלת את הדף. ובעצם הילד שנמצא איתי, בן הזוג, אז הוא מתחיל מכאן, החיות, זו המילה היחידה שהוא רואה, ואז הוא ממשיך את המשפט איך שהוא חושב, החיות הנחמדות רצו בגן, למשל, אוקיי? ואז את המילה בגן הוא מעביר לשורה הבאה. ואז נוצר לנו סיפור בהמשכים, שהוא בדרך כלל יוצא מאוד מצחיק ונחמד. אז זו פעילות שנייה. פעילות שלישית נקראת ציור מתוך צורה. בעצם כל זוג, שימו לב, לא כל ילד, כל זוג ילדים מקבל צורה כזאת. והם צריכים ביחד לשבת ולתכנן מה הם הולכים לעשות עם הצורה הזאת.
האם זאת הולכת להיות מסיבת פיצה, והם הולכים להפוך את זה לפיצה עם משולשים שונים ולצייר שולחן ואולי ילדים מסביב. אולי זה יהיה בכלל מצנח רכיפה ויהיה כאן את חוף הים ושמיים ושמש. הם יכולים לחשוב על מה שהם רוצים וכמה שיותר מחוץ לקופסה ולתכנן את הציור יחד, שזה החלק המורכב. הם חייבים לשתף פעולה ולדבר אחד עם השני כדי שזה יצליח. הפעילות הבאה היא ארץ עיר, ממש כמו שאנחנו מכירות, טבלה, א', ב', ג', ד', כזה, ארץ עיר פשוט מוכן לכם כשבלונה. והמשחק האחרון זה מי מוצא יותר, ואז יש לנו כאן קטגוריות לפי נושאים, ואז הם פשוט מתחילים לרשום, כל ילד מקבל עמוד, ואז יש להם בעלי חיים, קטגוריית בעלי חיים, והם מתחילים לכתוב את כל בעלי החיים שהם מכירים, ואנחנו יכולות לעשות את זה גם עם סטופר, ואחרי דקה לעצור את הזמן ולראות בעצם מי כתב יותר מילים בכל קטגוריה. אז אלה הפעילויות, ואני ממש ממליצה בחום לקחת את הפעילויות האלה ולחלק כל פעם לזוג אחר. זאת אומרת, לא לתת את כל הפעילויות האלה לאותו זוג, אלא כל פעם שאנחנו מחליפים פעילות, גם להחליף את הזוגות. ואז בעצם יצא שתוך 5 פעילויות אני מכירה 5 ילדים שונים. ויוצא לי לדבר עם 5 ילדים שונים, מה שבדרך כלל פחות מתאפשר. אנחנו בדרך כלל נמצאים באותן הקליקות או עם אותו חבר טוב או חברה טובה, וזאת הזדמנות מצוינת לעשות את זה. אז, איך מקבלים את הקבצים האלה? היום בערב אני אעלה כאן ריל, ואתם תוכלו להגיב ולקבל מיד את הקבצים בצורה אוטומטית. זה יישלח אליכם לפרטי. וזהו, אני מקווה שאהבתן, ואני אשמח לשמוע מכן מה אתן חושבות על החלקים החברתיים בכיתה, ואם אתן נותנות לזה באמת גם את הדגש. וזהו, ונתראה בערב בריל.